אוקיי חברים, הכל ערוך ומוכן כאן לשריקת הפתיחה. מכבי חולון בת תלבושת הסגולה ואסה תל אביב בלבן. שים לב שרוב ההתקפות מצד ימין. מורן פרידמן עם כדור הקרן, והכדור כמעט נכנס לרשת. אנטמן משמיטה את הכדור וסילבי ז'אן מתנפלת על הכדור הזה וזה כמעט נכנס. כן, הנה פרידמן עם ההגבהה מאבד את הכדור. מיותרת הכניסה הזו של סילבי ז'אן. וגם כדור גם בזמן בידיים של השוערת. נכון. כדור עולה עכשיו לתוך הרחבה והנה שער! 1-0. איזה טעות של אגם ברנוביץ'. פה אתה רואה בעיטה יפה של טל מחלב, כדור לתוך הרחבה ואיזו שגיאה של ברנוביץ'. לדעתי טרון מחלב קיבלו הוראה לבעוט כמה שיותר לשער, לנצל את חוסר הניסיון שלה, ואתה רואה שהופקע שער. דבר אלמנטרי לשוער, זה דבר ראשון שמלמדים שוער או שוערת, והיא לא עשתה את זה נכון. מקווה שלא, אני מקווה שימשיך להיות משחק פתוח. בוא נראה, הנה כדור הקרן, ציון נגיחה והנה השוויון. דקה 24, יש לנו שוויון אחת. אם יש שחקנית שמגיע לה להפקיע שער, זה עדי שטיין, דיברנו עליה עכשיו. פעמיים 55 יש לנו, אחד מהצד השני ואחד מהצד של אסה תל אביב. שטיין, נהיה כדור יפה מאוד, נותנת את זה שמאלה, הנה הזדמנות, ויופי של שער. מורן פרידמן עם כרטיס צהוב, בוא נראה מה היא כותבת שם. בשם השם נעשה ונצליח. חזרה בתשובה. ראית, לא סתם עשינו אותה שחקנית מפתח באסה, היא באה מאחור כל הזמן, נראה את זה. שרית של ישראל ולעדי שטיין, תראה איזה כדור יפה, כדור חכם. אתה יודע, אני רציתי לגרור קצת בשטיין, כי היה לה שם 20 מטר להתקדם בקלות, והיא לא עשתה את זה. היא פשוט ראתה את הנולד. שריקת הסיום של לילך אסולין מסיימת את המחצית הראשונה 2-1. דיין עם כדור טוב, עכשיו זוהי ורד כהן, זה ההזדמנות עכשיו לשער שוויון, דיוק וזה בפנים. שרון, אמרנו בזמנו שאור ארז שחקנית למשחקים גדולים. 2-2. בוא נראה מי אחראית שם לטעות הגדולה. הנה הטעות הזו שייכת למורן פרידמן. אבל מאיפה זה התחיל? זה התחיל המהלך הנהדר הזה כאן של ורד כהן. כן, מהנחישות, אבל לפני זה מהנחישות של נטל דיין. איך אמרנו, זה יהיה מפתח במשחק הזה. זה כמעט נכנס. איזו בעיטה אדירה. אולי מכאן תבוא הישועה, אולי זה יהיה השער. איזה כדור חכם, איזה גול יפה. כדור חכם. 3-2, דקה 85, פלקון היא הכובשת. תסתכל, שרית הולכת עם הכדור, מכניסה כדור עומק לפלקון, פלקון בנגיעה, אפילו לא עוצרת. אולי זה גול ניצחון. תשמע, שנער שדרגה את עצמה במחצית השנייה בצורה יוצאת מן הכלל את היכולת שלה. עכשיו חולון יוצאת קדימה. אי אפשר ללכת לבד בכל מקרה למרות העבירה הזו על אור ארז. מאמרת על כל הקופה חולון, אין לה ברירה, נשאר כמה דקות. ועכשיו יהיה כאן כרטיס אדום לאור ארז. מוצדק ביותר. אור ארז התעצבנה שיפעת כהן עצרה אותה ואז היא העיפה אותה עם הידיים, ואנחנו יודעים שאסור לגעת בידיים בכדורגל. זהו, הגביע הולך לאסה תל אביב שמנצחת 3-2 את מכבי חולון.
עם שער ניצחון של לי פלקון בדקה 85. חלומית מבחינתה, כל הכבוד. או, זה לא יפה, זה לא יפה. מיטל דיין, זה לא יפה, והיא תקבל כרטיס אדום ובצדק. זה לא יפה. ממש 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 מכוער, מכוער, מכוער.